בצפון הגליל העליון, במרחבי הנוף הפסטורלי של הרי נפתלי הגבוהים, להקות של ציפורים חגות בשמיים מעל החורש הטבעי והשדות הירוקים. פה, במקום הקסום הזה, שוכן כבר אלפי שנים מעיין עין זהב, ומכאן הכל מתחיל. לעומת נחל או מפל, מעיין הוא נקודת נביאה של מים המפעפעים מתוך הסלע. מים מינרלים טבעיים הם מים ממקור תת-קרקעי אשר ראויים לשתייה כבר בנביאתם ללא צורך בטיפול. כזהו מעיין עין זהב, מקור המים המינרלים הטבעיים של נביאות. כולנו יודעים על חשיבות שתיית המים. אנחנו במשך כל החיים צריכים לשתות מים. האם אנחנו נותנים מספיק חשיבות לבחירת מקור המים? האם אנחנו מבינים מה יש בתוך המים? באופן נביאתו של מעיין עין זהב, גלום היתרון הראשון של המים המינרליים של נביאות. היכולת לשמור על טוהר, ניקיון, בריאות ואיכות המים. מיקומו של המעיין בחבל ארץ נביאות, אזור עשיר בסלעי גיר, מקנה לנביאות יתרון משמעותי נוסף. הרכב מינרלי איכותי בעל כמות משמעותית של סידן ודל מאוד בנטרן. כולנו יודעים מה החשיבות של סידן. סקר מבט הוכיח שנשים ישראליות צורכות רק כ-40% מהצריכה היומית של סידן. אי לכך, מים מינרליים יכולים לספק את החסר בקצובה היומית של סידן. הטיפה מתחילה את דרכה בשמיים. עם ירידת הגשמים על הרי נפתלי, מחלחלת הטיפה מאות מטרים לעומק ההר בתהליך איטי כ3 שנים. בדרכה למטה סופחת הטיפה מינרלים שונים כגון סידן ומגנזיום ועוד מינרלים חשובים הנמצאים באדמה. הטיפה נעצרת בשכבת סלע אטומה ועל פניה היא זורמת עד ליציאתה החוצה כמעיין במעיין עין זהב. מי הגשמים חודרים באיטיות אל שכבות סלע הגיר העשיר בסידן וסופחים עליהם את המינרלים החיוניים כל כך לגופנו. בשנים האחרונות קיימת הסכמה רחבה בין החוקרים שהמים המינרלים המומלצים ביותר לשתייה הם המים המכילים את הכמות המשמעותית ביותר של סידן. בעבר חשבו שספיגת סידן ממקור מים אינו מספיק, אבל בעקבות הצריכה ההולכת וגוברת במשך השנים של מים מינרליים, נערכו הרבה מאוד מחקרים וכולם הוכיחו שזמינות סידן ממקור מים הוא גבוה. המחקרים הוכיחו שהספיגה של סידן ממקור מים מינרליים הוא לפחות כמו של מוצרי חלב. איך אנחנו מסבירים את זה? מפני שאנחנו מפזרים את הצריכה למשך היום, ובנוסף אנחנו צורכים מזון שמשפר את הספיגה. כאשר בוחרים במים מינרליים, רצוי להשוות את הרכב המינרלים ולבחור במים בעלי תכולת סידן הגבוהה ביותר. במים המינרליים של נביאות ישנו הרכב מינרלי מנצח. לא פחות מ-70 מיליגרם סידן לליטר. נביאות הם המים המינרליים הישראלים היחידים העומדים בתקן דל נטרן. במים המינרליים של נביאות עד 1/5 מכמות הנטרן מאשר במים מינרליים ישראלים אחרים. מים מינרליים בהגדרתם הם מים אשר ראויים לשתייה כפי שהם כבר בנביאה ללא צורך בטיפול. הרכב המים נשאר קבוע לאורך שנים. וכך אנו יודעים מה אנחנו שותים ומה נכנס לגוף שלנו. במפעל נארזים ונחתמים המים ללא מגע אדם בטכנולוגיות המתקדמות ביותר. כדי להבטיח את איכות המים, הם עוברים כ-150 בדיקות איכות מדי יום. בנביאות אתם מקבלים מעיין שופע כל השנה מהטבע ישירות לבקבוק. ולכן, כששותים נביאות, מרגישים את הטבע, מרגישים בריאות. יש קשר בין מה שאנחנו אוכלים ושותים לבין איך שאנחנו נראים ומרגישים. לכן לא מספיק לשמור רק על תזונה נכונה. שתייה מספקת היא תנאי לאורח חיים בריא. והדבר נכון במיוחד לאנשים שעוסקים בפעילות גופנית. לכן אחרי פעילות גופנית חשוב לשתות הרבה. ולא פחות חשוב להקפיד על איכות מי השתייה שלנו. בדיוק כמו שאני בוחרת את המזון שאני אוכלת, ככה חשוב לי להקפיד על המים שאני שותה. הם הרי שותפים לי יותר מ-50% מהגוף שלי, לא? כשאני שותה את המים המינרליים של נביאות, אני עושה טוב לגוף ולנשמה. תמיד ידענו שצריך לשתות הרבה מים. מעכשיו נדע גם באילו מים לבחור. מים מינרליים בוחרים על פי הרכב המינרלים. כשבוחרים במים מינרליים, בוחרים בנביאות. נביאות, לגוף ולנשמה.